אנחנו יודעים שאדם שנותן פאה חייב לתת פאה מכל שדה ושדה. מה קוראים? אדם יש לו שדה אחת גדולה, אז האם הוא חייב לתת פאה מכל חלק, כאשר מפסיק בין חלק לחלק דברים שמפסיקים? מה יכולים להפסיק בין חלק לחלק? שביל. גדר, למשל, או דברים כאלה. אז בואו נראה, ואלו מפסיקים לפאה. מהם הדברים שמפסיקים לפאה? הנחל. נחל זה מפסיק בין פאה לפאה. אומר לנו הברטנורה, נחל זה נהר. אם נחל מפסיק בתוך השדה, הוא חייב לתת פאה מכל חלק שהם מעבר הנחל. הנחל זה הרבה יותר קטן מנהר. נכון, אתה צודק, אבל בוא נגיד, נחל זה נחשב נהר קטן. והשלולית, מה זה שלולית? אמת המים שמחלקת שלל לאגפיה, שאמות אחרות של מים שותות ממנה. היום זה, שלולית מתכוונים בדרך כלל לפלק, פלקדו, אבל פה זה לא פלקדו, אלא זה מין אגם כזה, זה מין גולת מים, שמזה יוצאים כל מיני סעיפים להשקות את השדות. כן? אז אמת המים שמחלקת שלל לאגפיה, שאמות אחרות של מים שותות ממנה. זאת אומרת, יש אמה גדולה, ומזה יוצאים מים לכל מיני אמות קטנות יותר, בריכות קטנות, בריכה גדולה, ומסתעפות מהבריכה הגדולה, מגיעים גם לבריכות קטנות כדי שיהיה מקור, השקיה בכל שדה ושדה. אז זה מפסיק. זאת אומרת, אם יש אמה בין שדה לשדה, צריך לתת פאה מכל עבר. כן? זה שלולית. ודרך היחיד. גם דרך היחיד זה מפסיק. מה זה דרך היחיד? 400. מה הרוחב של דרך היחיד? שביל, לא? לא, זה עדיין לא שביל. דרך היחיד זה מעבר שעוברים בו, זה נועד לרבים. דרך זה נועד לרבים. שביל זה לא נועד לרבים. שביל זה השומר. דרך זה יותר אינרות, כן? אז דרך היחיד זה 400, ודרך הרבים 16 אמה. אז לכאורה, אם דרך היחיד מפסיק... הרב, זה דרך היחיד. זאת אומרת שזה לא לרשות הרבים. זה לא שייך לרשות הרבים. לא, זה דרך, נכון, אבל זה... משהו? זה דרך ציבורית. זה בכל זאת... זה לא ציבורי, זה יחיד. כן. זה מאפשר לי להגיע לשדה שלי. אבל זה קטן. אין בעיה, אבל זה רק שלי, זה פרטי. אם היחיד זה כבר... זה פרטי, זה השביל שלי. זה פשוט. מה שההבדל הוא, דרך זה נועד למעבר. אז דרך היחיד זה נועד למעבר דרך. שביל זה לא נועד למעבר, אבל זה נוצר כמקום פנוי שאנשים עוברים ממקום למקום, כמו שיש שרוצים לרדת לגבעת מרדכי, יש כל מיני, זה שבילים, וזה לא נועד, זה לא בנוי לזה, זה לא נוצר לזה. אבל גם בדרך יש יחיד ויש רבים, שזה נועד לזה, כן? ועכשיו השאלה היא, למה אם כתוב דרך היחיד? אם דרך היחיד מפסיק, אז כל שכן, דרך הרבים. לא, אבל לא באותו גודל אומר לכתנו. בסדר. מה זה דרך היחיד? זה 400. דרך רבים זה 16 אמה, רוחב. 16 אמה רוחב זה 8 מטר. דרך רבים זה 2 מטר. דרך היחיד זה... אז אם זה מפסיק וגורם שצריך לתת פאה מכל פאה, אז כל שכן, דרך הרבים. גם לגבי... לא, אבל זה לא... זה נקרא באמת בגמרא, קוראים לזה לא זו, אף זו. זה לא אותה מידה. אני חייב ללמוד את המידות של כל אחד ואחד. בסדר, אבל המשנה לא לימדה אותה את המידה. המשנה רוצה להגיד שזה מפסיק וזה מפסיק. בשביל מה אתה צריך להגיד שזה מפסיק? כדי ללמד לך שזה לא אותה מידה. בגמרא לומדים איזה מידה. אבל המשנה לא לימדה אותך מידות. אין בעיה. המשנה אמרה לך, כי הגמרא... אני לא צריך, אם המשנה מלמד... קצרה. כי המשנה היא קצרה.
אם המשנה לא הייתה אומרת דרך הרבים, הייתי אומר דרך הרבים זה 400. והמשנה אומרת דרך הרבים, רק שתשאל למה כתוב דרך הרבים, כדי שנמנה לך מידה. לא, בדרך כלל זה דבר ידוע שדרך היחיד זה 400 ודרך רבים זה 16 אמה. אנחנו יודעים את זה בהלכות שבת. כן, אבל כאן אני לא מחפש לדעת אם אני יוצא הוצאה או לא. כאן אני רוצה לדעת מה השביל שצריך, מה הדרך שאני צריך בשביל לעשות... אבל הברטנורה עונה, רבינו עובדיה עונה תשובה אחרת. ומשום ספא נקט לה. באלה מתני ספא שכל אלו מפסיקים באילן. אנחנו בהמשך, במשנה, בסוף, כן? במשנה הבאה, זה לא פה. אנחנו נלמד אלה, אף שום דבר לא מפסיקים לפרדסים שיש אילנות. כן? אנחנו נלמד שבשביל להפסיק, וזה מה שאומר הברטנורה פה, וכמה שמלם דאפילו דרך רבים שהיא רחבה של רמה, אינה מפסיקה באילן. כל מה שאמרנו שהדברים האלה מפסיקים זה בשדות, אבל לא בפרדסים. מה בפרדסים הדברים שיכולים לגרום שצריך לעשות פאה לכל פרדס ופרדס? רק אם יש גדר ממש. אבל כל הדברים האלה שמנויים פה במשנה, נחל, שלולית, דרך, כל אלה לא מפסיקים בפרדס של אילנות, אלא זה מפסיק רק בשדה. מחר נמשיך בעזרת השם.